וואו אבי, שלא יצלפו לכם, יאללה לזוז! לזוז! הלאה כולה! איפה זה משם? עושה קפה? חבר'ה! הוא נקי! גם חייב יוסי, ביצים זה חובה יוסי בלי ביצים וואי זה ריח טוב איזה ריח טוב בוא ננס קפה חבר'ה בדידה, נקי זה היה כל הציטט שלי, שמעתי אני רוצה מתנדב, מי קפץ ראשון? לא קפץ ראשון? אביב קפץ ראשון, ישר צעקו אני לא קפץ תגיד, לא קפץ את זה היי, לא מעליי אבל למה אתה עליי?